מדברים בהר בקול היהודי. שלום לכם המאזינים, אנחנו עם פרק חדש של הסקט מדברים בהר. שלום אלחנן גרונר. שלום מנחם בן שחר. שלום, אחרי החגים. כן. קצת חוזרים לשגרה בעזרת השם. שרת הרבה בשמחת תורה נשמע. כן, ברוך השם, ברוך השם. יפה, כבד את השם מגרונך. והיום יש לנו נושאים מאוד מעניינים, הגזרות מספקות בהחלט לא משעמם. נדבר קצת על שואפת, אנחנו ניתן לנו פה סקירה קצת על ארגון החדש גובה הרעיות, שלוחה של החמאס או משהו לא יהיה. כן, נספר קצת ממה תרק על ההקמה שלו, מי החבר'ה, קצת נצלול, ארגון שמטרלל פה את כל האזור. ונדבר על הגיבוי המוחלט שזוכים המפגעים הבודדים מכל החברה שלהם, בשואפת, בכלל בחברה הערבית, ועוד קצת על מוסר הלחימה, כמו שראינו אותו בהתנהגות של צה"ל בכמה אירועים. היו עמנו, האזנה נעימה. כן, אז אנחנו בתקופה סוערת, צריך להשלים קצת, היה לנו חופשה של החגים, ובינתיים המון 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 פיגועים, מדרדרות ביטחונית מאוד חמורה, וננסה לגעת פה בתוכנית הפעם קצת באירועים, בתופעות, קצת מלמעלה, גם על כל התהליך שקרה בתקופה האחרונה, ונתחיל עם שואפת. יאללה, זה... היום היה שם, היום סגירת מעגל, אותו מחבל הגיע שוב, ונהרג בסופו של דבר, אבל זה לא אירוע כל כך מוצלח מבחינת מדינת ישראל. כן, המחבל, מה זה לא מוצלח, זה אירוע, ברוך השם, שהמאבטחים של מעלה אדומים הצליחו לחסל אותו, היו חדים. נגמר בפציעה קלה, ולא בחלילה כמו באירוע הקודם, אבל יש פה מחדל, שהוא גם מחדל מודיעיני, גם מחדל, אני חושב מוסרי, על האפשרות של אותו מחבל שבוא נזכיר ירה בערב החג חיילת בחיילת נועה לזר שמקום דמה. אמן. במחסום שואפת, שזה גם האירוע ברמה הטקטית מביש, מחדל לא נעים בכלל שעלה בדם. אבל אחריו באו והכריזו צעד הגיוני על סגר, סגר על מחנה פליטים שואפת. שברור שהמחבל יצא משם, חמאס, חזר לשם. וחבריו, שחלקם נעצרו, הסגירו את עצמם. אבל מדובר במעוז חמאס, אחד הגדולים בארץ. וואלה. אני מזכיר את המחבל פאדי אבו שחידם שיצא משם, שרצח את אליהו קיי בעיר העתיקה. כן. בחיר חמאס, המון המון צעדות, המון פיגועים, ירי, אבנים. באמת אחד המקומות הכי נוראים. עם תמיכה מאוד מאוד ברורה ברחוב של חמאס. יש שם המון המון מפגעים בודדים, צפוף ממש. כן, ממש, יש המוני גדודי בודדי אל-אקצה, כמו שאומרים, אז כן. ואמרו, חבר'ה, סגר, עד שלא מוצאים את הבן אדם. נשאר קולקטיבית, הכי מוסרי, הכי צודק, הכי הגיוני, הכי מתבקש. ואחרי 3 ימים... התקפלו. למה התקפלו? כי גנץ... כי הערבים התחילו להשתולל. מזרח ירושלים, נזכיר כבר... עוד לפני זה, כי אנחנו מדברים פה על הסתה של אקרימה סברי, המופתי ונוספים. באופן כללי, אני רוצה סליחה סוגריים. דיברנו על זה שהשטח בוער. השטח בוער באמת ברמה חמורה מאוד, אבל עדיין ברמה מסוימת, וזה ניכר כל הזמן, שיש מי שמנסה כל הזמן להרים את גובה הלהבות, הוא כאילו, מנסים טיפה להסתיר את זה, ולא יודע מי מושך בחוטים בסוף, זה כמו שאתה אומר, שייח עם סברי, או חמאס בעזה, או כל מיני. הם נורא רוצים, כמו שומר החומה 2, או אני לא יודע, תרפת 2, הם נורא רוצים שזה יקרה, ומחכים כל הזמן, ומדינת ישראל מודעת לזה, ומנסה למסמס את זה, בלי למסמס את זה. זאת אומרת, בואו נעשה קצת חופש כלכלי. כולם מקווים שיקרה איזשהו משהו, וזה יידחה. בדיוק. תשמע, אנחנו חיים פה במזרח התיכון, כן, במדינת ישראל, כל יום יכול להיות חלילה איזשהו פיצוץ ענק, ו... וכל אחד מגלגל את זה הלאה, מגלגל את זה הלאה, תכף נדבר פה על גובה הרעיות, שזה בדיוק ארגון שצמח, כי גלגלו וגלגלו וגלגלו, והיום
לא יודעים מה לעשות. וזה ככה כל המון המון מהבעיות שלנו הם כאלה. אבל אם נחזור לשואפת, התחיל שני דברים. אחד, שביתות, ואיזשהו מרי אזרחי שהם ארגנו שם בתוך בזמן שהמחסום היה סגור. והמון המון המון פועלים שעובדים בסוף בירושלים. ברמי לוי, פה, שם. להגיע אוטובוס, אני מזכיר לך, פאדיה בושחיד עם אחיו, גם ממחנה פליטים שואפת, שהסית והילל אותו, וחמאס עזה ועניינים. נהג אוטובוס היה, בגד תעבורה. אדיב. זכות הפרסומים שלנו, הוא פותר. זאת אומרת, ראו גם את הכוח אדם, את כל מה שכולם מנסים להסתיר. אתה רואה שם את הצעדות, גם היום, אחרי שהוא חוסל. אלפים עם דגלי חמאס. מי זה האנשים האלה? איפה הם עובדים מחר בבוקר? בית מרקחת. בכל המקומות. ראינו את ההזדהות שהתגלחו, כולם גילחו את השיער. סליחה, זה לא הזדהות. זה היה כדי להקשות על הזיהוי. כן, להקשות, אבל תשמע, בסוף זה גם, זה לא רק העניין הזה, זה בעיקר הגימיק להגיד, אנחנו עם המחבל. מורל, כאילו. אני כמו שהרבה מתושבי שואפת, כולל רופאים. ראית רופא גם. אה, כן. עשו תספורת כמו המחבל. מה הייתי קרחת, בקיצור. כן, וחלקם אחרי זה התלוננו, שפיתרו אותם מהעבודה שלהם. בגלל הקרחת. המעסיקים שפחות התחברו לאיזה שהם מעסיקים. לז'אנר. תומך פיגועים. עכשיו, בואו נחזור לסגר. התחיל הליל מאומות מטורף. בשכונות של מזרח ירושלים. במזרח ירושלים, בתורות והר הזיתים. המשטרה לא ידע מה לעשות, נפצעו ומטעני חבלה. בלגן אדיר. ואז נכנעו. פתרון, יש הפרות סדר מטורפות. מה הפתרון? מתנה לטרור. עכשיו, אני לא יודע מי החליט את זה. אני יכול להעריך בזהירות שעומר ברלב ובני גנץ מן הסתם. ידם במעל. כי המשטרה, לפחות לפי איך שתוקפים עכשיו, ראיתי היום כתבה נגד מפקד מחוז ירושלים על זה שהוא עשה את הסגר הזה. שהוא היה בעד. אז כנראה הוא זה שיזם את העניין. ואחר כך מגיע המחדל המודיעיני. שאותו מחבל, כשמחפשים אותו, הוא מצליח לצאת משואפת, להגיע למעלה אדומים, ולבצע שם פיגוע, כשהוא חמוש באקדח, רימון, סכין, וברוך השם שהסתיים כמו שהסתיים. בזכות הרענות של אזרח ושל השומרים. כן, כן, אבל מחדל אדיר. ואנחנו רואים עכשיו שוב את ההסתה, כולם רוצים חכות אותו, אנחנו רואים את הצעדות, אנחנו רואים את ה... כמו שאמרת, זה כאילו מפגע בודד, אתה יודע מה, אפילו נראה לי שהתקשורת קצת פחות... מצליחה לספר לנו פגע בודד. אגב, הוא היה עם עוד שניים, שלושה אנשים באוטו, לא זוכר, שלושה נראה לי. בפיגוע הראשון או השני? בפיגוע הראשון. אז להגיד שהוא בודד זה כבר יותר מורכב, אבל... איזה בודד? אתה רואה את התמיכה, אתה רואה את... כל הרשות הפלסטינית, זה ודאי שאומרים עכשיו לעשות במסגדים לזכרו. זה הוראה, כאילו, יצא מהמנגנון של משרד הדתות, משרד הפנים, משרד לא יודע מה, של רשות המחבלים הפלסטינית. ששם הם אומרים בהוראה ביום שישי לדבר על המחבל הרוצח הזה, להלל אותו, לשבח אותו, לשים אותו כדמות, לחנך. הסתה כאילו בברידים, במנגנון, על מלא מלא מלא, ומדינת ישראל, אתה מבין, ואבו מאזן נפגש עם גנץ, שר הביטחון בסלון, זה לקפוץ ראש לתוך המדרון, ואחרי זה כשמגיע כאילו סימן ראשון שמתחיל בלגן, אז מחבים את המקומי, ושופכים בנזין על ה... מאחורי הסיבוב. זהו, עכשיו המקומי הזה, זה הנקודה, שהמקומי הזה הוא כבר נהיה מקומי פה, ומקומי פה, ומקומי פה, ומקומי פה. ולא ברור שהפעם הם מצליחים לחבות אותו. לדחות עכשיו, אותו, לגלגל אותו עוד טיפה הלאה. כן, שוב, תכף נרחיב על גובה הריות. אבל לפני גובה הריות, אני רוצה לספר, לדבר קצת על ההתעוררות של יהודים. אנחנו רואים שהמצב בכבישים נוראי, בסדר, אם זה מקומות כמו חווארה, אזון, ליד קרני שומרון, אם זה באלערוב, מזרח גוש עציון, ממש כל הכבישים, המוקדים, האנשים בשומרון, בבנימין, חלק ביהודה. מהמקרים, שלושה, ארבעה, חמישה אירועים ביום, בקבוקי תבערה ואבנים. הצבא כאילו יצא לאיזה פנסיה תקציבית. זהו חצי, כי חיילים יאללה יוצאים ליזומות ועושים מעצרים, עושים דברים. כן, אבל אף אחד לא ממגר את האירוע הזה. קודם כל יש מבחן התוצאה. בסדר, חיילים ברור שרוצים לעבוד וכן הלאה, אבל בסוף הצבא התרגל במשך שנים לנהל את האירוע, ולא להכריע אותו. להכיל את הטפטוף של הטרור. טוב, נו, אז זרקו אבן את זה, כל עוד אף אחד לא מת, אז... אז זהו, אני כן חושב שברמת הפלוגה והגדוד, אם יש בעיה שזורקים אבנים, הם חושבים,
הם מנסים, ונגיד שהם עושים מבצע מוצלח, ונגיד שהם באים... יום אחרי יום אחרי יום. זון זה עיר, זון זה עיר גדולה. אני אומר על כל מיני כפרים, וזה אני בטוח שברמת הממפי, הוא מנסה והוא יכול להיות עוצר בזה מבצע לילי נועז את האבא או את הבחור בן 16 שזורק אבנים. ואז, מה קורה? הוא נעצר לחצי יום, במקרה הטוב, והולך לשופט במקרה הטוב, ואז מה הוא יקבל? לא משנה, וגם הוא יקבל שנה. אז הוא יצא אחרי המכללה של... ששירות בתי הסוהר מפעיל מכללת הטרור שמתקנה שבס. שלפי תאים, מי בחמאס, מי בפתח, מי בזה, מקבל את הקייטנה שלו. עושים שם אימונים, עושים זה, משקרה את דוח קעטבי. עושים שם לימודי עיון. ימי זיכרון למחבלים, ואימוני כושר, ומסבירים, ויוצאים משם מחבלים יותר בעייתים. דופלמים. וגם מגיע הבא בתור. אז אני אומר, גם אם החיילים בשטח, וואלה, הולכים פיקס הכי הרבה שהם יכולים, המנגנון חלבי, חלבי, אתה רואה את האש מתפשטת ועולה וגובה הלהבות וההסתה, ומול זה מדינת ישראל מגמגמת ומתלבטת מה, איך כל אירוע טקטי לעשות אותו קצת יותר... כן, אבל התושבים נראה שמתעוררים, אנחנו רואים הפגנות גם הם האחרונים, בפדואל, בבית סחור, במזרח גוש עציון יצאו עם המועצה, הפעם אחרי כמה הפגנות, ואנחנו רואים בליד קרני שומרון כבר כמה הפגנות, הוא מדבר כמובן באזור גב ההר, שהיו כל התפילות חול המועד סביב שכם, והמון המון הפגנות, ואנחנו רואים שיהודים מבינים, בבית אל, תשמע, יהודי, ראית את הסרטון, משה מאיר, מבית אל, שזרקו עליו אבנים, הוא אומר, הג'יפ, לפניו עובר ג'יפ, חוטף. נהדת משטרה, בורחים, הוא עצר, מתחיל לריב שם עם הערבים, מבריח אותם. אנשים מבינים, אם אין אני למי לי, המצב בשטח, זה נשמע זוי, בסדר, אנשים אומרים, מה, ג'יפ צבאי ברח, אין סיכוי. אבל מי שקור רואה בשטח... הסרטונים הנוראים האלה של בשכם ובלבירה, אני לא יודע איפה, של ג'יפ זאב, תעלי, ודוד, תעלי, פשוט השפלה שאני לא מבין איך אפשר... שרוגמים, תשמע, זה בנועל, שרוגמים אותם בתוך הערים. מה זה? איך מפקד שולח חיילים בתוך ג'יפ? אני מדבר איתך בכביש ראשי, בכביש 60, זורקים, אתה ג'יפ צבאי, אתה משטרה. זורקים אבנים על המכוניות של היהודים, איך אתה לא עוצר? שם גז. אתה עם נשק, שם גז, אופ, בורח. וראינו את החייל, את החייל שמקרית ארבע, שיוצר בחווארה, חטף שם אבנים, עוצר ויורה לכל הכיוונים, וסוף סוף, אתה רואה שגם, כשזה לא... תלוי אם מה... אם הוא היה בתפקיד, כנראה, לא יודע מה עושה את זה, בינתיים אני מקווה שיגבו אותו, אבל אתה רואה, יש התעוררות, אנשים מבינים, לצערי בדרך הקשה, שהעסק פה, צהל מנסה לשים פלסטר, לטפל בחולי סרטן עם פלסטר. שים לו פה פלסטר, פה פלסטר, פה פלסטר. לא חותר למגע. הכל רקוב. ואנשים גם מבינים שזה יעיל, כאילו, בטוחים שהלחץ האזרחי עזר לקבל את ההחלטה של קטר על העיר שכם, שבזמן אנחנו הקטר התחיל גם לנשום יותר מדי, וראינו כבר אירועי ירי שיוצאים, אחרי כמה ימים של הפסקה, חזרו האירועי ירי, אבל האזרחים, יש להם כוח, צריך לדעת את זה. גם בהיבט הפוליטי ראינו את זה, בלפור, אנשי בלפור, עם כל התרלולים שלהם, בסופו של דבר, הפילו את ממשלת נתניהו, וכן להפך, המחאת הקו האדום ושוט, הפילו את המשאר של בנט. יש כוח לציבור שהוא אקטיבי, אנחנו מדברים פה על מחאה סופר חוקית, סופר לגיטימית, זרקו על האבן בכביש, הצבא, המנגנון, משרד הביטחון לא נותן לי ביטחון, לי ולשתי ולילדים, אז אני בא לכפר, אני מפגין שם נוכחות יהודית, אני עומד שם בצורה חוקית, גלעת למהדרין, ואנחנו יודעים ורואים שהצבא, זה משנה לו את המאזן. ברגע שהוא אומר, אבן פה, אבן שם, סבבה, אבל ברגע שהוא אחרי כל אבן, זה אומר שהיישוב נמצא בתוך הכפר, אז וואלה, הכאב ראש הזה של הקצינים שאנחנו מאוד אוהבים אותם ומעריכים אותם, ובכל זאת רואים שבסוף הם פתאום יכולים לתת יותר, או שהם מקבלים יותר מהדרג מעליהם. אני אסביר לך גם למה אנשים צריכים להבין איך הצבא עובד, ואני עובד שנים מול דובר צהל ורואה את זה. צהל המציא מושג שנקרא תחושת ביטחון. תחושת ביטחון. מה הביטחון? אתה רוצה ביטחון, שלא יירו עליי, שלא יזרקו על האבן, שיהיה ביטחון. יש תחושת ביטחון. מה זה תחושת ביטחון? שדודה שבאה, היא מתקשרת ואומרת, עברתי את כל חווארה, לא ראיתי ג'יפ אחד. תחושת ביטחון זה אומר שזה לא משנה מה המציאות, משנה מה אתה מרגיש. עכשיו, אם השתקת, אם אתה גר ביישוב, ולא שומע שום דבר, ולא יודע, אז הכל טוב. אם לא מגיע לך שמשה פתאום שבורה. נכון, רגע.
עכשיו, אם מגיעה שמשה שבורה, תחושת הביטחון נפגעת. לכן, למשל, אני זוכר שזרקו ערבים לפני כמה שנים בקבוקי תברה על טרמפיאדה של אופרה, מחוץ לאופרה. ודובר צהל הסבירו לי שאני פוגע בתחושת הביטחון של התושבים. בזה שאתה מפרסם את זה. הם עכשיו יפחדו. עכשיו, אם אתה רוצה לטפל בבעיה, אתה צריך להכיר בה קודם כל. לעקוב אחריה, להבין מה קורה. וכשהתושבים יורדים, וככל שהתושבים, מדובר על תושבים מבוגרים, ועל תושבים... משפחות, נשים, ילדים. כמו שהיום הפגנה, עשרות נשים וילדים. אז בסוף הצבא מבין שתחושת הביטחון נפגעה משמעותית. ואני יודע להגיד לך שזה באופן ודאי מביא לפעולות, כמו שאתה אומר, ליותר פעולות, ליותר דברים. אבל הסטטיסטיקה לא מביאה לצבא את התחושה, כאילו... אם היה איקס אירועי ירי בשומרון, המון, בחודש האחרון... ברור שזה מצטבר גם, כן, אני לא אומר שהצבא לא מסתכל עם האירועי ירי. אבל הפעילות האקטיבית של התושבים זה מוריד את הסימונים. בסוף הצבא לא רוצה להיכנס לשכם ולחסל את גובה הרעיות שתכף נדבר עליהם. הצבא? אני חושב שהוא רוצה. אולי הצבא והדרג מדיני לא מרשה, לא. אני חושב שמאוד רוצים. בסופו של יום, המערכת, אני לא יודע להגיד לך איזה קצין רוצה ואיזה לא. אבל בסופו של יום, מדינת ישראל, נקרא לזה ככה. נעססת. לא עושה את זה. שורה התחתונה נותנת לדברים האלה להתפתח. וככל שהיא יכולה להכיל עוד, ולהכיל, להכיל, זה הדיבור, להכיל את האירועים, להכיל את האירועים, להכיל את האירועים, היא תעשה את זה. וכשמכילים את האירועים, אז נרצחים חיילים. חלילה וחס נרצחים אזרחים. זה אכזרי, זה אכזרי, כי החייל הצדיק. אחרי שהחייל לידו ברוך נרצח, פתאום יש כתר. מה היה היום קודם? היה אותם פיגועי ירי, רק בנס. לא פגעו. לא נפגע. או נפצע. זה אכזריות על חיים של חיילים ושל יהודים, של המתיישבים. זה פשוט אכזריות. מי שחיכה, מי שחיכה עם ההוראה הזאת, ואני חושב שהדרג שטח גבוה, עד מחת ואוגדונר, מאוד רצו את הכתר הזה כבר קודם. אני בטוח בזה. אני לא יודע הנתונים, אני בטוח בזה. אני לא יודע להגיד. הם מאוד רצו, ומי שעיכב את זה ונתן את האישור, את האור ירוק, רק אחרי שנפל החייל הצדיק הזה, אני לא רוצה להגיד מילים קשות, אבל ידו במעל. זה נורא והיום. למה אתה מחכה? למה אתה מחכה? לגמרי, לגמרי. אני לא מבין איך הם יכולים להסתכל למשפחה של החייל הזה בעיניים. שהכל היה ידוע, הרי ירו על שווה שומרון שוב ושוב ושוב. והודיעו, יום קודם הם הודיעו, ב-12 אנחנו נוציא אירוע. כן, כן. וואלה, 12:05, בום. בוא נדבר על גובה הריות. נו, מה איתם? גובה הריות. כולם שומעים גובה הריות, גובה הריות, גובה הריות. הם באמת כאלה הריות? זה נראה לי דווקא די... תשמע, עשו אותם הריות. גידלו אותם להיות הריות. פעם ארגון. בסוף... ככה, שבוע קצת צללנו פה, ניסינו להבין מי זה. כמה הם בסוף, כמה? כמה אתם בערך? אני יכול להגיד לך שקודם כל, חצי, שלושת רבעי מהארגון הזה, כבר הגענו לפייסבוקים שלהם. אוקיי. זה הכל היום ברשת. גם הטלגרם שלהם. חסמו להם, לא? לא, לא חסמו את הטלגרם, חסמו משהו אחר. אבל הטלגרם, הם מצליחים לייצר בו תעודה. זאת אומרת, היום אתה רואה את זה גם במחבל בשואפת, גם איתם. הרשתות החברתיות השטח צמא מאדירות אותם, הציבור הערבי תומך בהם, ואז נוצרים גם מודל חיקוי, תכף נדבר עליו. עכשיו, מאיפה זה הגיע הגובה הריות? כמה בערך? להערכתי סביב 40-50 איש גג. במעגל, אני אדבר איתך שהם פעילים, אנחנו אנשי גובה הריות עם נשק. עכשיו, ברור שיש עוד מאות מחבלים אם לא אלפי. אז כמה משקים, לדעתך זה... אנשי הרשאפ שיכולים... זה טיל אחד, שניים, כמה סגרנו את הפינה? תשמע, כל יום הרבה הרי זה משובח, אבל... לא, אני, למה? כן, כמה... חשוב להבין איך הם צמחו. לא סתם, לא, זה לא סתם עניין של מחקרי. צמחו, צמחו בעיר שיש בה לכל אחד שני, קלצ'ניקו ו-16 ביחד. אז כמו שפה בבני עקיבא הולכים פיצוחים והולכים בליל שבת לטייל בשכונה, או אם נדבר על... מקומות יותר תורניים, אז הולכים לעבוד תובנים, ולא יודע, עם איזה ספרון ביד, אז הם באים כמה חבר'ה, בגיל 15-16, כל אחד מהם 16 שלו, ואומרים, הקמתי ארגון. נשמע לי הכי פשוט, לא? כן, זה לא רחוק משם, אבל כן אני רוצה טיפה להתעכב. בשכם, מאז ומתמיד, היה גדודי חלל אל-אקצה ותנזים, שהיו גם אופוזיציה לרשות הפלסטינית, הרבה פעמים הקרבות גם מול הרשות הפלסטינית, כן. אנשי דחלן, מול אנשי אבו מאזן, והרבה פעמים גם הוציאו פיגועים, וכן הלאה, ופלנגות בתוך בעיר עתיקה, בקסבה. יש שם גם פיצוג בתוך שכם, בין כמה...
כן, יש חמולות וכן הלאה. עכשיו, כל פעם יש חבורה חדשה שככה תופסת פיקוד. מה שקרה זה ש... לפחות לפי הזיהוי שלנו, זה שמפחות או יותר תקופת שומר החומות, קצת, טיפה לפני, אבל עשייה בשומר החומות, התחיל מצב שבו כל כניסה של צהל לשכם חוטפת ירי. דבר שלא היה בעבר. לא נכנסים בקבר נוסף, תמיד היה אבנים וזה, אבל פתאום התחיל, רכב מגיע, צרור, נהיה כל כניסה ירי, כל כניסה ירי. והם ישבו על הפייסבוק גם של... הם ידעו מתי הכניסות, ומאז התחילו יותר לאמן את התאריך. בסדר, זה בשולי הדברים. אבל אני אומר, התחיל מצב. עכשיו, הצבא בסוף בא ואמר, בסדר, זה על החיילים, זה בתוך שכם. מוגן ירי. מוגן ירי, הם לא פוגעים. אני לא אומר שלא רצו אולי לתפוס אותם, אבל פחות או יותר, בוא נאמר, לא היה החלטה, בוא נוריד להם את הראש. הם תפסו אומץ, אחרי כמה חודשים התחיל על המחסומים, אם אתה זוכר. פתאום אומרים על מחסום חווארה, על מחסום בית פוריק. היה גם את הירי על המחת עצמו. זה אחרי בית פוריק, עוד ירי, עוד ירי, עוד ירי, 6-7 פיגועים כאלה, ואז בא ימם, נכנס, הרגו 3. לא זוכר עוד. אתה זוכר, לפני חצי שנה בערך. מהראיות האלה? זה אז עוד לא הוגדר גובה הראיות, זה היה כבר חבורה, שאם הפיגועים הלכה והתגבשה. שהיה סרטון של הפעולת ימם הזאת? כן, כן, שחסרו, ריססו שם רכב. עלת. כן. אוקיי. ואיברהים אל נבלוסי הזה, שנהיה כוכב, הוא הצליח לברוח שם, וחצי שנה חיפשו אותו. ואז היה גם את ה... יותר מאוחר, את הפיגוע בקבר יוסף, על המחת. הוא יצחק, שנפצע, ברוך השם בנס ניצל שם. שזה גם הם? שזה גם החבורה. עכשיו, מה שהתגבש, ככל הנראה, ככה זה נראה עכשיו בפעילות שלהם, זה, וזה כן איזשהו חידוש, לפחות כלפי חוץ, זה שהם החליטו להיות א-פוליטיים, כלומר, לאחד שורות, חבר'ה מחמאס, חבר'ה מג'יהאד, חבר'ה מתנזים, פתח. ואחד האירועים הדומיננטיים היו, לפני 4 חודשים או משהו כזה, היה מפגש של אנשי חמאס, ג'יהאד וזה וכן הלאה, זה 10 חבר'ה בתוך בית, היה שם פשיטה בקסבה של הצבא, חלק ברחו ושניים, אחד מוחמד עזיזי, שהוא לפי הגדרה מייסד גובה הראיות, נלחם שם, נהרג. שניים נהרגו. ושם ככל הנראה הפגישה, גם היה מוסר בשטיה, הזה שנעצר על ידי הרשות הפלסטינית. הוא השתחרר אחר כך, כן. הוא איש חמאס. זאת אומרת, והוא גם כנראה היה שם בפגישה, זאת אומרת, הם גיבשו איזשהו מצב שאנחנו מקדמים עכשיו את הפיגועים. בשיתוף ביום פעולה. ביום ה-40 של החיסול הזה, היה אירוע גדול בשכם, הזמנה לאנשים, השקת ארגון גובה הראיות, שאומרים שמוחמד עזיזי הזה הקים. וואלה. ושם הבמה, יש שם איזשהו שני שהידים מחבלים שהיו מבחירי התנזים בשכם וחוסלו ב-2009, פחות או יותר, אחד 2007 אני חושב, הם כאילו מורי הדרך של הארגון, ופתאום אתה רואה אותם עם כובעים וסמלים ומאורגנים, 30-40 חבר'ה עם הנשקים, וזה בספטמבר, בסדר, מתחיל... שם, באלול. כן, ומשם מתחיל העניין של פיגועי ירי, ואנחנו פתאום רואים עוד פיגוע, ועוד פיגוע, ועוד פיגוע, והם צוברים, רגע, הם צברו. אתה רואה שהצבא היה על זה, כאילו, הגיע לפגישה הזאת. הצבא, בדיוק, הצבא, עקב אחרי זה כמובן, כן, השבק מכיר את האנשים האלה, אם אני הגעתי להם בפייסבוק. זה לא בעיה. השבק הגיע ויודע, אבל נתנו להם לצמוח. היו כאלה שהתייחסו אליהם כגיבורי מקלדת, הוא רק יורה בשכם, ולא הורידו להם את הראש בהתחלה. כשהיה אפשר לחסל עוד איזה 10. אז הם צברו גם אהדה ציבורית בינתיים. צברו אהדה, צברו יכולת ארגונית. בסוף אתה רואה פיגוע בתחנת דלק קדומים, עם איתן חבלה, משמעותי שבנס, בנס לא התפוצץ, 4 קילו אם אני לא טועה. וואלה. בתוך תחנת דלק קדומים. אתה רואה חוליות שמצליחות לילה, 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 לראות על הר ברכה. על שווה שומרון. שווה שומרון, על צומת ג'ית, ולהיעלם. אתה מבין שיש פה יכולת ארגונית, יש פה משהו תשתית, יש פה דברים שקורים, לא יודע, מדברים שאולי חמאס מתדלק אותם, יש כאלה שאומרים שאבו מאזן בעצם תומך בהם בדלת האחרונית, לא יודע, אתה יודע, את כל הסבך פוליטיקות.
שורה תחתונה, התעלמו מהם, והם צמחו וצמחו וצמחו. קיבלו אהדה. לא, אני אומר, זה לא נכון להגיד התעלמו, אבל לא הורידו להם את הראש. זה התעלמו. חצי שנה לחפש צעיר בן 20 עם נשק שמתרלל אותך, זה להתעלם. אבל שוב, למה? כי לא רצו מבצע כולל, לא רצו אנשייה קולקטיבית. ולא רצו לסגור אתכם ולפגוע בכלכלה. עכשיו תבין מה קורה. היום יש להם טלגרם. הם מוציאים הודעה, 12:30, כולם לעלות על הגגות, לראות באוויר, לצעוק תקביר על אהו אכבר. ככה היה. תיק. כולם, ולא רק בשכם, בסילואד, ובשועפאט. ובנימין. ובנימין. ובכל המקומות יוצאים. זאת אומרת, עכשיו קם להם חיקוי השבוע. טולקרם. טולקרם, מאורת הניצים. לאור ההצלחה. עכשיו, זה מטורף. הצבא, שוב, למה חיקו? רק אחרי שעידו ברוך. באים שם עם רכב וירו בו. אז פתאום הזכרו לעשות סגר. לא, אבל הצבא אחרי זה עשה עוד פעולה מאוד משמעותית. שמת לב בגזרה. מאז שנפל הצדיק הזה, החייל עידו, בכל העמדות הוסיפו שקי חול. כן, זה היה כמובן חשוב מאוד. כי הוא נפגע, אני מבין, באזור הכתף. אז הוסיפו שקי חול. זה ציניות במחילה מהמאזינים, אבל... זה נורא, אז אתה רואה באמת, הוסיפו עוד שתי שורות של שקי חול על כל בטונדה, צבא הגנה לחיילים, לא יודע, נורא, זה עצוב, זה מחפיר, והכתובת על הקיר, וברוך השם התברך שעוזר לנו ועושה פה ניסים, מישהו צחק כאילו, נגמר כבר הצנצנת של הניסים, שבזבזנו כאילו הכל, וואלה, ברוך השם, השם נותן לנו אשראי, ראיתי שהכוונה של הקפות, ראית את זה? אחד הפירושים, מה לכוון בהקפות, זה שהשם כל כך צדיק, הוא נותן לנו בהקפה. אומר, יאללה, כך, תשלם אחר כך, בעזרת השם, אז השם יתברך שיעזור לעם ישראל להתעורר יותר חזק, ולהבין את הסיטואציה שאנחנו נמצאים, לדעת מאיפה באנו, לאן אנחנו הולכים. זה על הנושאים האלו, מה עוד יש לנו? כן, אני רוצה עוד מילה על גובה הראיות. מדברים על זה שהסגר... זה הנישה קולקטיבית, וזה לא מוסרי, וזה לא בסדר. צריך לראות את התמיכה שהם מקבלים, גם אם זה בצעקות והתגביר. והתספורות שאמרנו. התספורות זה בשופט, אבל בשכם, פרסם, יש בחור, ודיה אלחוך. הוא, בחור מה... היום הוא נחשב הראש של גובה הראיות. נו, אמרת כבר 20 ראשים בינתיים, הזכרת. כן, כי הוא יורד, זה מה שאני אומר, שזה מגוחך שבסוף, הצבא לא מתמודד עם חבורה מאוד מאוד קטנה, היא עושה לו בית ספר, במקום להוריד אותם כשהם קטנים. בקיצור, הוא מבוקש עכשיו ובורח, אבל הוא בפייסבוק. הוא העלה השבוע פוסט, סרטון של בעלי חנויות, שאומרים, אנחנו לא עם הכסף, אנחנו עם הגברים. אנחנו מגבים, מלא בעלי חנויות שמתראיינים, ואומרים, אנחנו מגבים את גובה הראיות, אנחנו איתם, למרות הסגר, למרות הכל, וקיבל איזה 1400, 1500 לייקים, 100 תגובות, הוא כוכב רשת, הוציאו עליו שירים וזה. אתה רואה את התמיכה, אתה רואה את הרחוב הערבי. איתו. איתו. ומספרים לנו שזה לא זה, כי זה אנשה קולקטיבית. עכשיו, בוא, על מה אתם מדברים? הרשות הפלסטינית השבוע חצתה עוד 10 עמות, לא שצריך להוכיח כאלה, הם מממנים את הטרור, מממנים את המחבלים, הם מסיתים, הם הכל. אבל אני אומר גם במצג שו הזה, שהם מנסים לייצר את הדו פרצופיות, הם גם חצו. מחמוד השעתי, ראש הממשלה הפלסטיני, הלך לג'נין, לפתחי חזם, האבא של המחבל מדיזינגוף, שהוא בעצמו מחפשים אותו חצי שנה, כביכול, ולא מוצאים. והודיעו הודעות שיהיה מלחמה, ושיפרצו את הסגר עכשיו, ומלא הודעות לחמניות, והנה עכשיו לשבח את המחבל משועפאט. הכל הולך לשם. הכל שם. זה, והמערכת מתעלמת, ומתעלמת, ומתעלמת. ומחכה, ומחכה, ומחכה. עכשיו, האם יעשו? הלוואי. יכול להיות שיעשו. הלוואי שהתוכנית לא תהיה אקטואלית, שיעשו את זה מבצע בשכם. משהו בג'נין. אבל כל הזמן מחכים לעוד הצדקה. היינו כבר בסרט הזה. בסוף לחומת מגן יצאו אחרי מלון פארק. גם היה אפשר הרבה קודם. מאוד נרצחים. אבל לא מחכים. וזה ככה גם בבטל. אתה יודע, הסיפור הזה, שמעת על הסיפור הזה עם הסוכה. שירו על סוכה, כן. והם אומרים, היה מערב, צלפים, זיהו את המחבל, יורד, עורך נשק, חיכו שהוא יירה, ורק אז ירו בו. עכשיו, בנס, בן אדם שם, יכול למות. בטל, חטף רסיס ללחי, ישב בסוכה עם אשתו והבן שלו,
הוא מתאר שם כלים בסוכה. ולא ירו, עכשיו, אתה בטירוף, על מה... לחכות. למה הם מחכים? עכשיו, זה הזכיר לי את הסיפור הזה, כאילו שיש כוונה, אבל עוד לא ברור שהוא הולך לרצוח. אולי הוא סתם עושה התבודדות, ושוכב עם נשק ודורך את הנשק. אבל, אתה צוחק, אבל היה בזמנו, אחרי אוסלו, אם אני לא טועה, היה חוליות, נזכרתי בהם, כי הם גם, נראה לי, היה נמר השחור. פנטר השחור. פנטר, כל מיני חוליות כאלה של מחבלים. בהתחלה, סיפר לי נרי האופן, עשינו את זה בזמנו כתבה, הוא אז בדובדבן. כן. צלף, והכשירו אותם, משימה יהודית, ללכת להוריד את החבר'ה האלה. היה קבוצה של כמה מחבלים, להוריד אותם, כל מי שחמוש, כדור בראש. מוסרי, לא? סבבה. הכשירו הכל, זה, באו לצאת למבצע, תיק, תפסים אותה, תפס אותם, אז אם אני לא טועה לו פיקוד מרכז היציק מורדכי, שהוא כאילו יזם את האירוע, אמר, חבר'ה, יועץ משפטי לממשלה, לא מאשר. רק אם יש כוונה ברורה להרוג מישהו ברגע זה, מותר לראות. עכשיו לך תדע מה הכוונה ברורה, לא כוונה ברורה, בן אדם הולך עם נשק, הוא מחבל. אתה מבין? מסמסו, עכשיו זה כבר, אנחנו מדברים משנות ה-90. אתה רואה את ברל חדר ישמואלי, השם יקום דמו בחומה שם. גבול עזה. יש פה כשל מוסרי אדיר, וזה בסוף הבלבול הזה והתשטוש הזה. מה שחסר לנו זה לא נשק, חסר לנו דעת. ברור. חסר לנו שכל, חסר לנו מוסר יהודי, שמזמן מזמן היה מונע את האימותים, מונע את הפיגועים, מונע הרוגים. אחד הבלבולים הגדולים זה כמו שאתה אומר על ה... יש קולקטיב, ויש, המלחמה היא בין עם לעם, בין קולקטיב לקולקטיב. אני, אם יש נהג אוטובוס או רוקח, או לא יודע מישהו, שהוא, בוא נגיד ככה הפוך, לצפות מערבי שגדל במחנה שואפת, שלא יזדהה עם הגיבורים הלאומיים שלו, המחבלים הרוצחים האלה, יש בזה משהו גזעני, כאילו, סליחה, זה העם שלו. הוא רוצה לכבוש מאיתנו את ארץ ישראל, אנחנו יודעים שאנחנו צודקים, אנחנו יודעים שהוא לא צודק, הוא חושב שהוא צודק, זה בעיה שלו, זה לא אמור להטריד אותי, וזה עם נגד עם, כל הניסיון להלביש כאילו, לחתוך את הרובד האנושי, הוא רוקח, הוא נהג אוטובוס, הוא עובד בסופר, ואתה לא נותן לו להיות מזדהה עם הלאום שלו, זה משהו גזעני ולא יכול להצליח, הוא מזדהה עם הלאומית שלו, לא משנה מה הוא יגיד לך, הוא מזדהה איתה, ולכן הוא אויב, ולכן זה קולקטיב, יש ערבים שהחליטו לעבור, לחצות את הקווים, והם לא מזדהים עם העם שלהם, אלא מבינים ארץ ישראל של עם ישראל, ואני עוזר ליהודים. יוסף חדד, כאלה ואחרים, יש כמה כאלה, אבל הרוב, זה טבעי מאוד, זה העם שלו, מה אתה רוצה שיעשה? השמאלנים אומרים את זה, ואומרים... אלה בסלקום, היום פורסם מהנדס תוכנה בסלקום, ערבי, ויועץ של סלקום ערבי, ועוד אחד, חברו לחמאס בטורקיה, כדי לשבש את רשתות התקשורת בזמן מלחמה, ולהעביר נתונים, כל מיני דברים מתוך... מתוך סלקום. סלולר. הם רואים את כל הטלפונים שלנו. כן, הפרשייה מטורפת. נוזף, הוא נעצר כאילו? כן, עכשיו היום פורסם, מותר לפרסום. אז תפסו אותו לפני מה עשה? תביא שום. הם היו, תוך כדי, העבירו חומרים כבר, תכננו, אבל מהנדס תוכנה. נורמטיבי. משכיל. משכיל, עם משכורת, עם הכל. אבל מה ב... לעשות? הוא אוהב מה, כאילו... הוא לא שהוא רעב בגלל הכיבוש. אז הוא חלק מהעם שלו, והעם שקידש מלחמה, וכולם עם התספורת, ועם הסגירת חנויות, ועם ההדה הזאת, יש פה עם נגד עם, וברוך השם שאיתנו יש גם את השם יתברך. האמת שאני לא מדייק, כי אני אקניהם בלא עם. הפלסטינים זה לא ממש עם, אבל יש להם איזה סוג של קולקטיב, וזה מאוד הגיוני שהרוב הולך איתו, וכל מי שהולך עם הנרטיב הפלסטיני המומצא והשקרי, הוא אויב שלנו, וכך צריך להתנהג איתו, ולא לחכות עד שיתחילו עוד התארגנויות ועוד התארגנות, להוריד להם את הראש מיד, ובא לציון גואל בעזרת השם. אמן, בואו נקווה לטוב. תשמע, ימים לא פשוטים, צריך באמת להתחזק באמונה, להתחזק שבאמת הקדוש ברוך הוא איתנו. ולהתחזק בפעילות ובשמחה. אנחנו ננצח בעזרת השם, אתה יודע... אדיר זיק היה... לא ינצחו אותנו. היה מסיים את התוכניות. באמת, לא ינצחו אותנו. אין לנו גם ברירה, זה לא... אין פה אופציה. כמה שיותר יהודים יתעוררו במחשבה ויבינו את הבהירות של המצב, וידברו, לדבר על זה, זה לא בושה, ויעשו ללכת ולפעול בצורה חוקית, בצורה לגיטימית, בצורה רועשת, בצורה שעושה
לא חוזר ריקם, איך זה הולך? חזקה על תעמולה. תעמולה שאינה חוזרת. כן, לדבר, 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 גאולת הדיבור, זה העניין שלנו פה, מדברים בהר בכל היהודי. תודה רבה למאזינים, תודה לחנן. תודה מנחם. שיהיה לכולנו חורף טוב, חורף בריא. סיימנו. תודה למפיק יהודה פרל, עריכה טכנית יהושע ויזל, מגישים אלחנן גרונר ואני מנחם בן שחר. ניתן להזין לשאר הפרקים של מדברים בהר ולהסקטים נוספים שונים של הקול היהודי באתר האינטרנט הקול היהודי וביישומוני ההסקטים וגם בטלפון 079-917-9981. אם יש לכם שאלות, הערות, המלצות, כתבו אלינו מדברים 6 strudelgmail.com. ההסקט בחסות הקרן לנחלת עצמאות. הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתמוך ולתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.